נמשיך להיבט החשוב השני, המכונה חישוב ליניארי של חבות המס בגין רווח ההון. זה נושא מאוד חישובי שנובע מהעובדה ששיעורי המס בגין רווחי הון השתנו על פני השנים. בקורס שלנו אין צורך לדעת לבצע את החישובים, רק להבין את הרעיון ואת הפסיקה בנושא. חישבו כך, הטלת מס על רווח הון היא בעצם הטלת מס על רווח שנצבר במשך כל תקופת החזקת הנכס. אם קניתי נכס בשנת 2003 ב-100 שקלים, ומכרתי אותו בשנת 2023 ב-200 שקלים. הרווח של 100 שקלים נצבר על פני 20 שנה שבהם החזקתי את הנכס. על כן, אם בשנים 2003 עד 2011 שיעור המס על רווח הון היה נמוך מ-25%, זה לא הוגן שיטילו עליי מס של 25% על כלל הרווח בסך 100 שקלים. ואכן, בין השנים 2003 ל-2011 כולל, שיעור המס על רווח הון עמד על 20% בלבד. אז הדבר שישקף בצורה הטובה ביותר מיסוי על פי המהות הכלכלית של רווח ההון, הוא להטיל מס בשיעור של 20% על עליית הערך של הנכס במהלך השנים 2003 עד 2011, ושיעור מס של 25% רק על עליית הערך שנצברה בשנים 2012 עד 2023. אך מאחר שלא תמיד ניתן לדעת בדיוק בכל רגע נתון מה שווי השוק של כל נכס ונכס, ומה הייתה עליית הערך המדויקת בכל פרק זמן, יצרו מנגנון שעושה את החלוקה הזו בצורה גסה, ומחלק את רווח ההון בצורה ליניארית, אחידה, על פני כל משך תקופת ההחזקה בנכס. בדוגמה שלנו, החזקתי את הנכס במשך 20 שנה סך הכל, שמתוכם ב8 השנים הראשונות שיעור המס היה 20% בלבד, וב12 שנים נוספות הוא היה 25%. על כן, חבות המס שלי תחושב כך, שיעור המס של כל תקופה יוכפל בחלק היחסי של תקופת השנים הזו, מתוך כלל תקופת ההחזקה. אמרנו שצריך לעשות חישוב ליניארי, כי שיעורי המס השתנו על פני השנים. אלה שיעורי המס, בחלוקה על פני השנים. אז ניתן להבין שחישוב ליניארי רלוונטי רק לגבי מחירה של נכסים שנרכשו במקור לפני שנת 2012. כי החל מ-2012, שיעור המס על רווח הון קבוע ועומד על 25%. אבל כל נכס שנרכש לפני כן מצריך חישוב ליניארי. כאשר ככל שהנכס נרכש בשנים קודמות יותר, החישוב הליניארי יכלול יותר מתקופה אחת. הוא יכול לכלול 2, 3 ועד 5 תקופות של שיעורי מס שונים. שימו לב גם שבמשך הרבה מאוד שנים, משנות ה-60 ועד ראשית שנות ה-2000, שיעור המס על רווח הון היה מס שולי בהתאם לסעיף 121. טוב, אז נפנה כעת לפסיקה שצריך להכיר לגבי חישוב מס ליניארי. מדובר בשני פסקי דין. פסק דין בלינקיס, בו דובר על החברה שהקימה את רשת AMPM בשנת 2000, ובשלב מאוחר יותר מכרה אותה לרשת מגה ברווח הון נאה במיוחד. החברה טענה שאומנם היא התאגדה בשנת 2000, אך רוב הפעילות שלה הייתה הרבה אחרי שנת 2003, ולכן אין לייחס לה מתוך רווח ההון 3 שנים שחייבים בשיעורי מס שוליים. הרי אמרנו שעד סוף 2002 היה מס שולי על רווח הון שמגיע עד ל-50%. בית המשפט הבהיר שם שנוסחת החישוב הליניארית שפותחה על ידי המחוקק תקפה בלי כל קשר לרווח הכלכלי שנצמח בתקופות מסוימות, ושהוא נעשה מטעמי יעילות הגבייה. לעתים הנישום מרוויח מכך ולעתים הוא מפסיד. גם בפסק הדין אברהם פוליטי היה עניין דומה, בו אדון פוליטי מכר נכס מקרקעין ברווח ניכר, המכונה במקרקעין שבח, והוא טען שכל השבח נצמח אחרי 2002. טענתו נדחתה. אז ההלכה שלנו בנושא חישוב מס רווח הון ליניארי, היא שהחישוב הליניארי חל ללא תלות ברווח הכלכלי שנצבר בתקופות השונות.